אבל אתה מפריע לי באמצע המקלחת, אני בטוש חופף את הווייג'. יודע מה, אני אבדוק בשבילך אם זכית או לא זכית. רגע, מעדכנים אותי. אני לא מאמין! זכית! סתם, לא זכית. אוקיי, זכית! וואו, קבל למה שקורה פה באנימציה! ולפרט! אני לא מאמין! זכית בפרק! סתם, זה סתם בלון, אין בזה הליום. אני יכול לעשות את זה גם עם מלון, אתה רואה? ועם אננס. זכית! אבל אל תשכח שאתה גם בהגרלה הגדולה ויכול לזכות בכל מה שיש בכספת שלי. או, כספת שלי! אז להתראות